היי, מה העניינים בנות? מה שלומכן? ברוכות השבות או ברוכות הבאות למי שלא מכירה אותי, שמי אלינור ויש לי ערוץ ביוטיוב שנקרא אלינור ביוטי, ובו אני מדברת על נושאים של אנטי אייג'ינג ואיפור שמתאימים גם לנשים בגילי, שזה 47, וגם לנשים יותר בוגרות, וגם אני נוגעת בהרבה דברים שקשורים לצעירות יותר ויכולים לתת טיפים בשגרת הטיפוח של בנות, גם עם אור שמן, גם עם אור שנוטה לפיצונים, שזה אור צעיר יותר בדרך כלל. וזהו, היום אני הולכת לדבר על משהו שבאמת מתאים לכל שכבות האוכלוסייה. זה מוצר שהוא מוביל ופורץ דרך בתחום הקוסמטיקה. הוא נחשב למוצר היחיד שבאמת עושה שינוי מאוד מאוד מהותי בשכבות העמוקות ביותר של האור, ומייצר אלסטיות, גוון פנים בהיר יותר, זוהר יותר. כל האור מתחדש ונעשה הרבה יותר איכותי, וכמובן שיש לזה ביטוי בסופו של דבר באסתטיקה של האור. אז אנחנו הולכות לדבר היום על מה שנקרא רטינול בשפה הנפוצה יותר, אבל הלכה למעשה החומר שבאמת באמת עושה שינוי זה טרטינואין. חשוב לי להדגיש את זה, שתבינו את ההבדל בין רטינול, שרבים איתנו מכירים את השם הזה, לבין טרטינואין, שזה בעצם החומר המרכזי האמיתי, הוא חומר האב, כמו שאומרים. רטינול הוא בעצם נגזרת של הנגזרת של הנגזרת של הטרטינואין. לכן, בגלל שהוא אין לו הרבה פוטנט, אין לו הרבה כוח, מותר להשתמש בו בקוסמטיקה שהיא over the counter. זאת אומרת, קוסמטיקה שאתם יכולות לקנות בסופר פארם או באתרים וכולי, כל מיני קרמי לחות שמבטיחים לכם לעשות אנטי-אייג'ינג, אבל בסופו של דבר, הכוח שלהם לעשות אנטי-אייג'ינג הוא מוקטן, הוא בוא נגיד כזה, יחסית לכזה כוח שיש למוצר הזה, אוקיי? עיקרון פה בארץ יותר מכירים אותו כרטאווית. רטאווית זה בעצם שם המותג של חברת קצת, כמו שאתם רואים, והוא המוצר היחיד שאפשר להשיג בארץ במרשם רופא. זה די קל, רופא המשפחה, רופאת המשפחה, לא חייב רופאת אור, יכולה גם לתת לכם את המרשם הזה, ואפשר להשיג אותו במכבי או בכל אחת מקופות החולים האחרות. ו הוא מתחלק למספר אחוזים, זאת אומרת יש אופציה לעלות עם האחוזים שלו, אחוזי החומר שנמצאים בפנים. כמו שאתם רואות, פה, אני אפור לכם את זה, פה מדובר ב-0.05%. זה המקסימום שאפשר להציג בארץ. זה מתחיל מ-0.025%, זה האחוזים הנמוכים יותר, ועולה עד 0.05%. כעיקרון, הטרטינואין שנמצא פה באחוז שלו של 0.05, הוא החומר שבעצם פועל על האור שלנו בשכבות העמוקות יותר. יש הרבה מאוד מחקרים שנעשו כבר במשך עשרות שנים. אפשר לומר שזה החומר האנטי-אייג'ינג שנחקר הכי הרבה במאה האחרונה, ובהחלט היו תוצאות משמעותיות בשינוי שהוא מייצר באור, כך שבאמת החומר הזה makes a difference, ואתם יכולות לסמוך על זה שהוא makes a difference. אבל אני רוצה לספר לכם איך להשתמש בו. זה לא מספיק פשוט להשיג מרשם ולהתחיל למרוח, כי אתם יכולות לעשות לעצמכם נזק. צריך לדעת איך להשתמש. הדבר הכי חשוב מעל הכל, צריך לדעת שיש לבנות את ההצטגלות של האור למשחה הזאת. כלומר, אתם מתחילות באחוזים הכי נמוכים, רואות מה זה עושה לאור שלכם, ולאט לאט, אחרי חודשים, לא אחרי ימים, ולפעמים אפילו אחרי שנה, רק עולות לאחוז הבא ולאחוז הבא. דבר נוסף שמאוד מאוד חשוב לדעת כשמשתמשים במשחה הזאת, לשים מסנן קרינה. בנות, אני מדגישה את זה בכל דרך, לשים מסנן קרינה. גם אם זה בחורף, וגם אם נראה לך שגשום בחוץ, ובכלל, בכללי, זה בסדר, זה בלי מסנן קרינה. שימו מסנן קרינה, הקרניים של השמש נכנסות לפעמים גם בין העננים, וגם בימים של החורף הישראלי, יש הרבה ימי שמש, וזה נכנס לנו דרך השמשה של המכונית, ואנחנו לא שמות לב מתי, אבל האור שלנו מקבל את הקרינה, ומה שקורה זה כשאתם משתמשות במוצר הזה, אז האור נעשה הרבה יותר רספטיב, הרבה יותר מושפע מקרני השמש, ויכול לייצר כתמים חומים, ולכן אנחנו לא יוצאות מהבית בלי SPF. ויש לכם סרטון שלי שמדבר על נושא ה-SPF, וגם סרטון שאני אשים לכם עכשיו לינק, אתם תראו איזשהו בר כזה, וגם סרטון נוסף שמדבר בכלל על שגרת האנטי-אייג'ינג, ומה הם השלבים הנכונים במריחת כל המשחות על הבוקר, שזה כולל את הקרם לחות ואת הסרום ואת המסנן קרינה שלכם וכולי. אז אתם יכולות להשתמש גם בסרטון הזה שאני אשים לכם אותו עכשיו,
כדי לדעת איך להשתמש ב-SPF ובאיזה שלב לשים אותו ואיזה כדאי. אני חוזרת לנושא הטרטינואין. אז לאחר ששמנו SPF ומרחנו את האחוזים הנכונים, הדבר החשוב הבא שיש לי להדגיש בפניכם זה העובדה שלא כל אור יכול להסתגל לטרטינואין. יש אנשים עם אור מאוד מאוד רגיש שיכול להיות שאף פעם לא יסתגלו, אבל בהחלט יש שיטות איך להסתגל. אז השיטה הטובה ביותר היא קודם כל למרוח את זה יחד עם הקרם לחוט שלכם. חשוב מאוד, שימו למה שאני אומרת, שלא יהיה קרם לחוט שמיועד לאור בוגר ויש בו כל מיני מרכיבים שמגרים את האור או יוצרים בעצמם אנטי-אייג'ינג. כלומר, יש הרבה מאוד קרמים שמיועדים ללילה, ליצירת מיצוק וכולי, ויש בהם כל מיני חומרים. אני לא מדברת על הקרמים האלה, אני מדברת לקחת קרם לחוט, קרם נקי, קרם אורגני, קרם בוטני, בוא נגיד משהו כזה, משהו שלא צורב את האור, משהו שאין בו שום דבר שיכול לעשות עוד פעולה מעל הפעולה של הטרטינואין, של הרטבית, ואותו לערבב ככה כמות קטנה יחד עם הרטבית ולמרוח שכבה מאוד מאוד דקה ולראות איך זה משפיע לכם. אם אין שום תחושה של קצות, של גירות, של אדמומיות, אתם יכולות לעבור בימים לאחר מכן למרוח את זה באופן נקי, ללא תוספת של קרם לחוט. מאוד חשוב שאתם מורחות את זה, לשים לב שאתם מגיעות לכל האזורים, גם לצוואר שלכם וגם לדקולטה. לגבי הצוואר והדקולטה, אלה אזורים שהם הרבה יותר רגישים, עדינים, האור שם שונה מהאור הזה, זה אור עבה יותר, אזור של אור עם בלוטות חלב, עם נקבוביות, הוא אור חזק יותר. האזור הזה, אזור של הדקולטז' ואזור מתחת לעיניים, אלה אזורים עדינים יותר. ולכן, אם אתם מורחות שם את הרטבית, שבהחלט יכול לעשות פה עבודה מצוינת של אנטי-אייג'ינג, אז באמת רצוי לשים לב, בהתחלה למורח אותו עם קרם לחוט, כמו שאמרתי, ולשים לב אם נוצרת אדמומיות, ואולי לא לשים אותו באותה דחיפות שאתם מורחים את אזור הפנים. ועכשיו אני אדבר איתכם על נושא הדחיפות. אני באמת מציעה שתתחילו בפעם אחת בשבוע, ואם אתם רואות שאתם ממש מסתדרות עם העניין הזה ואין שום גירויים וכולי, אתם יכולות לעבור לפעמיים בשבוע, ולאחר חודש, אני מציעה לתת חודש לאור להתרגל, אתם יכולות לעבור לשלוש פעמים בשבוע. מלכות האנטי-אייג'ינג יגיעו עד לרמה שמורחות את זה יום-יום. אני יכולה לציין שאני באופן אישי לא מורחת את זה כל יום, ומעבר לזה שלפעמים אני עושה הפסקות ואחר כך אני חוזרת לזה, אבל בתקופות שאני משתמשת בזה, אין ספק שאני רואה שינוי מהותי. חשוב לי להדגיש בעצם מה היתרונות בשימוש בטרטינואין. קודם כל, יתרון שאי אפשר להשיג אותו באף טופיקל אחר, באף משחה אחרת שאנחנו מורחים על הפנים, וזה לא משנה אם זה פילינג או קרמים שמיועדים לאנטי-אייג'ינג, זה נושא המיצוק. החומר הזה מצליח להיכנס לרמות העמוקות יותר ולייצר קולוגן, לעזור לייצור הקולוגן, לעזור לאלסטיות של האור. לאורך זמן אנחנו ממש רואים אלסטיות ומיצוק של האור, אבל בנות, נורא חשוב לי להדגיש, זה תהליכים של שנים. זה לא שאם אני אמרח את זה עכשיו תוך שבוע, אני אהיה צעירה בעשר שנים. אני התחלתי את זה לפני שנתיים וחצי, וכן, זה עשה לי שינוי מהותי. באמת, שהאור שלי היה נראה הרבה, הרבה פחות טוב. אין לי כרגע תמונות, גם לא בא לי לשים לכם תמונות עכשיו שלי, נראית פחות טוב, אבל תאמינו לי שאני עובדת קשה על האור שלי, ואני מקבלת באמת פידבקים שהאור שלי נראה טוב לגילי, ולכן אני יודעת בוודאות שאם אתם תעקבו אחרי השגרה הזאת ותשתמשו ברטבית, אתם תגיעו לתוצאות שיפליאו את המיטב בחבריכם ובני משפחתכם, וקודם כל את עצמכם, ומראה שיהיה לכם הכי כיף להסתכל על עצמכם כל בוקר ולהגיד וואו. אבל שוב, זה תוצאה של עבודה קשה. זה לא בא על ידי זה שאנחנו נזניח את עצמנו, זה לא יביא אותנו לשום תוצאה. עבודה, עבודה, עבודה על נושא הטיפוח, ואני באמת יש לי מלא סרטונים שבהם אני מסבירה לכם על נושא הטיפוח, ומי שתעקור ומי שתעשה את זה לאורך שנה, אני בטוחה שיהיו תוצאות. אני אגיד לכם את האמת, הדבר שהכי מלהיב אותי בעולם הזה, זה אם אני אצליח לראות מהסאבסקרייברים שלי תוצאות, יש לי איזה צ'אלנג' בשבילכם, אוקיי? כאילו זה עולה לי פתאום, אבל זה פשוט מדליק אותי. מי מהסאבסקרייבריות שלי שיצלמו את עצמם עכשיו, כמו שנקרא ב-day one, כאילו ביום הראשון של התהליך, ויצלמו את עצמם לאחר שנה
כשיש שינוי מהותי ומוקבות באמת אחרי כל הדברים שאני מציעה וכל התהליכים של האנטי-אייג'ינג וכל הפילינגים והסרומים, שגרת הטיפוח, לא רק לשים את זה, אבל כמובן שזה חלק משגרת הטיפוח, ואני אראה תוצאה מדהימה ואני אוכל לשים את זה באינסטגרם שלי או להראות את התוצאות האלה ביוטיוב. בנות, אני מבטיחה לכם פרס סופר מגניב, אתם יודעות שהפרסים שלי מגניבים, וכשאני עושה giveaway אז אני נותנת מכל הלב דברים מגניבים, ותאמינו לי שיהיה לכם כיף, ושווה לכם להשתתף בצ'אלנג' הזה, אז קדימה, אני רוצה לראות תגובות בסרטון הזה, מי מוכנה להשתתף בצ'אלנג', אתם יכולות כמובן בפייסבוק שלי, קבוצה של אלינור ביוטי, גם להוסיף את המידע הזה, זאת אומרת, קודם כל חשוב לי את התגובות פה, כי אני בעצם מעקוב אחרי התגובות פה, אבל גם באלינור ביוטי אתם יכולות לשתף את המידע שאתם רוצות להשתתף בתוך הצ'אלנג', להראות לי כבר תמונות, להגיד לי מה אתם עושות, אם יש לכם שאלות נוספות שאתם רוצות שאני ככה אעבור על דברים, אז אני אעבור עליהם גם בפייסבוק שלי, וכמובן אתם גם יכולות להירשם לאינסטגרם שלי, בהחלט אשמח לשמוע מכן גם שם. וכמובן שגם שם אני אלינור ביוטי, רק באנגלית. טוב, אז בואו נזכור רגע מה שעברתי לו עד עכשיו. אחד, מה ההבדל בין רטינול לטרטינואין? זוכרות? שתיים, איפה אפשר להשיג את הטרטינואין? שלוש, איך להתחיל להשתמש בו מיום ראשון ועד שאתם מגיעות לשלב שאתם כבר משתמשות כבדות ונמצאות בתוך שגרה ארוכה של מריחת הטרטינואין, ומהם היתרונות בעצם מבחינת עובי האור, האלסטיות של האור וכו', גם על זה עברתי. עברתי אתכם על האחוזים המשתנים, מה עוד על נושא של מריחת SPF, נורא חשוב בזמן שאתם מוכות את זה, ונקודה נוספת שאני רוצה לדבר עליה. בשגרת הטיפוח שלכם, אני הזכרתי את זה גם בסרטון שאני הולכת כרגע לשים לכם פה, מאוד חשוב שלא תמרחו את הטרטינואין, שהוא חומר חזק, יחד עם חומצות, לא עם ויטמין C, לא עם חומצה גליקולית, לא עם חומצה לקטית, לא עם חומצה סילצילית, לא עם שום דבר אחר שמגרה את האור או מייצר פילינג, לא בזמן שאתם עושות באותו ערב פילינג אנזימטי או פיזיקלי. בערבים שאתם מורחות את הטרטינואין, עדיף ממש למרוח קרם לחוט, למרוח את הטרטינואין, או מי שיכולה למרוח אותו נקי על האור, ולא לעשות שום דבר אחר שיכול לגרות את האור. וכמובן, הכל תלוי ביכולת שלך לספוג את החומר מבלי שהאור יהפוך להיות אדמומי ומגורה. נושא שמאוד מאוד חשוב לי לדבר עליו, הנושא של גירוי ואדמומיות. אם את מרגישה שהגעת למקום כזה, תעצרי. פשוט תני לאור לנוח, לפחות שבוע אם לא שבועיים. כי במקרה של המשחה הזאת, a little goes a long way, ולמה הכוונה? צריך למרוח מעט ויש לזה השפעה ארוכת טווח. לא צריך להעמיס ולהעמיס ולגרום לכך שהאור יגיע לגירוי. נשים חושבות לפעמים, אם אני אגיע למצב שהאור באמת מתקלף וכולי, אז עשיתי עבודה יותר טובה. לא. זה side effect, זה לא מה שעשית עבודה יותר טובה. הדבר היחיד שצריך בזמן השימוש בטרטינואין זה סבלנות. זה לתת לזמן לעשות שלו, כי התהליכים הפנים-אוריים לוקחים זמן. ואם את מגיעה למצב שיש לך גירוי, ויש לך אדמומיות, ויש לך התקלפות, כל מה שעשית זה סתם נזק לאור. את פשוט הבאת את האור למקום שהוא רק נראה פחות טוב. זה הכל, ולא נעים לך כל כך, ומגרד לך, ואדמומי לך, ושורף לך. לא הבאת את האור למצב שיש לך איזשהו יתרון על מישהי אחרת שמורחת כמויות עדינות ומחכה בין הימים ונותנת לדברים לעשות את שלהם לאורך זמן. לסיום, אני רוצה רק לדבר על המוצר הזה. המוצר הזה הוא מוצר שאני השגתי אותו אחרי חיפושים ארוכים, בדרך לא דרך, הצלחתי להשיג אותו. מדובר פה בטרטינואין שהוא 0.1% כפי שאתם רואות. את המוצר הזה אי אפשר להשיג בארץ. אי אפשר להשיג בארץ 1%, אלא אם כן את הולכת ואת עושה איזה מרשם מיוחד בבית מרקחת שרופאת האור רשמה לך, ואני ניסיתי את זה, וזה עולה 250-300 שקל, זה מטופש לחלוטין. דרך אגב, המוצרים האלה באיזשהו שלב, אחרי שאת פותחת אותם לאוויר, הם לאט לאט נהרסים. זאת אומרת, יש time limit. אם המוצר הזה עולה לך כמה 15 שקל, 20 שקל, 25 שקל, לא זוכרת, אבל באמת גרושים. אז המוצר שעושים אותו ברוקחות מיוחדת עולה המון המון כסף, מיותר לדעתי, ממש מיותר.
בנות, אני מקווה שאהבתם את הוידאו הזה והחכמתם בכמה צעדים. אל תשכחו לתת לייק לסרטון במידה ואהבתם, וכמובן להירשם לצ'אנל שלי אם אתם עדיין לא רשומות. בינתיים אני מאחלת לכם יום מקסים, שולחת לכם אהבה ונשיקה. ביי.